DV6-350EJ הוא מחשב בגודל 15.6 אינץ' מסדרת פביליון של HP. הוא נועד לתת מענה לצורכי המולטימדיה של המשתמש הביתי, לצד ניידות גבוהה, עיצוב אטרקטיבי ונוחות שימוש טובה, ככה לפחות מבטיחה לנו החברה. המחשב מעוצב באופן יוקרתי עם תבנית אלגנטית במעטפת החיצונית. הוא בעובי של 3.6 סנטימטר בנקודה האהבה ביותר, ושוקל פחות מ-2.5 קילו, ככה שאפשר להסתובב איתו יחסית בנוחות, והוא לא כבד מדי. כמו שאפשר לצפות ממחשב עם מעבד חזק וזיכרון גדול, הביצועים שלו מצוינים. עבדנו איתו במגוון שימושים, כולל בתוכנות כבדות, צפייה בסרטי HD וריבוי משימות מסיבי, וקיבלנו תמיד עבודה מהירה וחלקה. מערכת הקירור יעילה, אבל לא שקטה במיוחד. יש כאן שני פתחי וור משמאל שפולטים אוויר חם, ובגללם יש התחממות מסוימת בצד השמאלי של המקלדת, אבל לא במידה שמפריע לעבודה. מצד שני, אפשר בהחלט לשמוע את המעבררים פועלים, במיוחד בעבודה מאומצת. המסך כאן הוא בגודל 15.6 אינץ' ועם רזולוציה של 1366x768 פיקסלים. לא התלהבנו מהצבעים, אבל החדות טובה והבהירות שלו גבוהה מאוד, ולמרות הציפוי המבריק, אפשר להמשיך לעבוד עליו גם בחוץ. מה שהפריע לנו זה שזווית הפתיחה של הצירים יחסית מוגבלת, והיא נפתחת רק ל-110 מעלות. המקלדת איכשהו הצליחה להחזב אותנו. המקשים גדולים ומופרדים אחד מהשני, אבל הם לא תמיד מגיבים כמו שצריך, ולא מעט פעמים ההקלדה משתבשת בגלל זה. חוץ מזה, יש מקשים יהודיים שנמצאים בצידי המקלדת, מיקום לא סטנדרטי שבלבל אותנו. משטח עכבר גדול מאוד ונעים למגע, אבל גם הוא בעייתי, בעיקר בגלל המקשים האינטגרליים שעליו. אם תנסו לגרור אובייקט על המסך, תגלו שהעכבר זז לכיוונים לא צפויים. הרמקולים מפיקים צליל חד ושטוח, בלי עומק, ולא ממש מתאימים למחשב מולטימדיה. מבחינת חיבורים, המצב הרבה יותר טוב. מימין יש שני חיבורי USB וצורף DVD, ומשמאל יש שני חיבורי USB נוספים, שאחד מהם משמש גם כחיבור eSATA. יש כאן גם קורא כרטיסים, יציאת HDMI ועוד חיבורים שימושיים, שזה באמת כל מה שצריך במחשב כזה. הסוללה כאן היא סטנדרטית יחסית לקטגוריה, והספיקה לנו לבערך 2.5 שעות של שימוש סטנדרטי. בשורה התחתונה, ל-DV6-350EJ יש חומרה חזקה, עיצוב מוקפד וממדים די נוחים. מצד שני, פוטנציאל גבוה זה לא מספיק, ולטעמנו הביצועים הטובים קצת פחות אטרקטיביים בגלל נוחות התפעול הבעייתית.